דוד, בונג'ור בונג'ור, סבח אל-נור. רוני, כבר לא בונג'ור עכשיו, זה כבר מאוחר. מה קרה, אתה שוב משועמם? מה קשור משועמם? אנחנו יכולים לעשות תחרות, כדור תותח בבריחה קדימה, לא עושים בגיליה. לא, אני קצת עסוק בזמן זה, אחרי זה אנחנו... מה זה, במה אתה עסוק? אני... לא. תודה רבה שאתה מקרבת פרטיות שלי, באמת, זה מאוד נחמד. דוד, אני הכי מקרבת פרטיות שלך, אבל פשוט אני לא מבינה למה אתה כותב למישל מכתב אנונימי. אני מעדיף לתת לה מכתב ככה, לראות אחרי זה איך היא מגיוון, ורק אז לספר לזה דוד. אתה חושב זה רעיון מטופש? לא, לא מטופש בכלל, אני חושב רעיון טוב. רוני, אפשר לבקש, אני כתב שלי על הפרצוף. אולי אני אומר ואתה תכתוב? ביין סור, ביין סור, חבר מסור. בטח. אוקיי. מישל יקר, חבר נחמד. מה זה מישל יקר, חבר נחמד? מה, אתה גוגל טרנסלייט? אוקיי, אוקיי, דקה, לא טוב. סבבה, סבבה. לא, יותר טוב. מישל. חבר נחמד וחביב ואהוב. לא, לא, דוד, לא טוב, לא טוב. נראה לי שאתה צריך יותר מסתם מישהו שתכתוב לך את זה. בוא תכתוב אתה. אוקיי. בסדר? ואני אגיד לך מה לכתוב. אוקיי. מישל, יקרה שלי. אתה כותב? כן, כן, יקרה שלי. אני קם כל בוקר עם חיוך של אושר, למרות שבליבי אני חש את החוסר שבהיעדרך. טוב, טוב, חשוב. השתנה. זה רעיון טוב. סלוח. תחזרי לצרפת, תירשמי לסורבון, תכירי בחור טוב. סורבן בחור? כן, נו, לא כמו האידיוט הזה שלא מגיע לו שתגידי את השם שלו בטלוויזיה. פאפה, אני לא עוזב, אוקיי? ואם בחור זה מה שמפריע לך, אז אתה יכול להיות רלקס. גל גדו כבר לא מעניין אותי. סיר? בוא נגיד שהוא לא בשבילי. אתה רואה? כל כך שמח שסוף סוף הבנת שלא שווה את הסוליה שלך, החוצפן הזה. לא. אומר לך לא אוהב עוד בטלוויזיה? טיפה של כבוד אין לו. די, פאפי, זה כבר לא משנה. אני וגל גדו, זה כבר לא הולך לקרוא. אני פה לעבוד, רק לעבוד. זה טוב. ילדה שלי, חזקה כמו אמא שלך. זהו, אז אתה רגועה עכשיו? אני אף פעם לא רגוע. תשאו לך ילדים, את תביני. וואי, וואי, וואי. ואני מאחרת לחזרה. אה, ביינטו? וואי. אתורי, אתה יוצא איתי, פאפא? ז'ריב, אני אבוא. תריב. אתה יכול לצאת משם. אנשנטי, אני דוד לוקר, אני זמר ליווי של... זה לא מה ששאלתי. שאלתי מה אתה עושה בחדר של הבת שלי. וואי. אני כתבתי לה מכתב, ואני חשבתי אולי אני פה אוכל להניח את זה. אני בטוח שלא תקרא מכתב כזה, כי הוא לא מיועד לך, אבל האמת ש... איך אומרים בסטרסבור, שיהיה בכיף. בסטרסבור. הבן של פרנסואי לוקר, בסטרסבור. וואי, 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 זה מופר. אתה מכיר אותו? למדנו ביחד באוניברסיטה. זה מיין. בחור טוב. מי? כן. נמסור לו דש מניקולה גלסאז'. תדנור פיש לוקו. עלי. בטח. דוד. אוי. זה פעם אחרונה שאתה נכנס לחדר של הבת שלי בלי רשות, ויוצא מפה עם חיוך. אתה קומפרי? אוי, אוי, מסור גלסאז', אוי, פרנון. והמכתב הזה, זה לא מה תיתן לבת שלי, ולא קונה אותה. לא, זה לא יעשה, אני שולף פעלו את הנימה. אלי? עבר, מישהו. דוד, נו, שמת לה? כמעט. אני הייתי בתוך הסוויטה כבר, ואז היא נכנסה עם אבא שלה, והוא... תפס אותי. מה? הוא תפס אותי אחרי שמישל יצא מהחדר, אז לפחות זה. אז לא שמת לה את המכתב?
לא, אבל זה לא משנה. מה שכן משנה זה מה אני שמעתי מישל אומרת. היא אמרה שהיא לא אוהבת יותר גל גדול. אני, דוד, חזרה לפרקט, זורק לשלושה נקודות, יש לי סיכוי להינצל. טוב, דוד, אפשר שנייה לדבר עליי? בסדר, כאילו, התרגלנו בך די ויותר, אתה לא חושב? אוי, דקה. עשית בדיקה דם, דוד. אבל קיבלתי קעקוע. אתה רוצה קעקוע? אני אתן לך פרפר.